Rapid možda? Rapid. זה רק במכונה. אין לך פרוגרם שם, אתה יכול להזיז את זה. אין לך? לא? אתה לא עובד במכונה הזה עכשיו? מה? לבד פולטר. יש הרבה תחנות חברות באינטרנט, הרבה מאוד מוצרים נמצאים עכשיו. יאללה, מי אחר רבותיי, אני הולך לרמחה. מי שרוצה להצטרף? בואו. יאללה, בואו. אני אבוא, עוד מעט זה מתחילים, תאמין, זה בדיוק. בדיוק, באחד. כן. במשר אחד עכשיו. צריך לנסוע ל... אחד, אין פה עוד עניינים? לא. זהו, גם עניינים, זה בכל דפן. כן, בסדר. איך שאתה רוצה. בסדר. נתראות. נתראות, תודה רבה.